את אתגר הסוכריות המגעילות, לפני 300 עוקבים. בחיים לא, לוי, אני לא יכולה. אני לא יכולה, אחי. אתה הבטחת. די. אחי, אני עושה את האתגר. אוקיי, צודק. וואי, אחי, אני לא מאמין. בוא דקל, בוא תריח. הכל כאן של ביצה סרוחה. תריח. אני כבר מריח מרחוק, אחי, אני בשוק. אוקיי. בחיים לא עושה את זה. חבר'ה, די, באמת. מוכנים? אני מתחיל. רגע. לא, אני. אתה? קיקי. לא, אני. יאללה, חבר'ה. אני מתחיל. אתגר יאללה. הסוכריות המסריחות. אחי, אני בשוק. יאללה. אני לא מאמין. יאללה. אני סובר. אני מתחיל. אני. רגע, דרור, מוכנים? רגע. צריך לסובב. זה. לסובב. הוא יצא לו את זה, הוא סיבב. מה זה? לסובב, מה יצא? את זה. הלבן. זה? לא, זה. כן, רגע. לא. זה בשביל הכיף. לא, אבל די, שיעשה את זה הקטנים. רגע. זה. אחי, לא בא לי. אחי, טוסטד, מרשמלו או מרשמלו? סטינג באגס. או ג'וק מת. רגע. וואי, לא דוגמת. טוסטד, מרשמלו או סטינג באג. ג'וק מת, יאללה. רגע. איזה סוכריה זאת? קח את הסוכריה. איזה סוכריה? אמא, איזה צבע זה? זה? רגע, לא. אני לא מאמין. זה, אמא, זה צבע. אני לא יכולה לעשות את זה, כן, לבן עם חום. אוקיי, תבוא כאן. זה לבן עם חום? מה זה אומר? כן, זה לבן עם חום. טוב או לא? או מרשמלו על האש. משמעו על האש בא לי. אוקיי, עוד יום זה... יאללה, קח, גם. מה זה? זה או מרשמלו על האש. לא בא לי, אני לא רוצה. אין לא, לי. אתה חייב. יאללה. לא בא זה לי או לעשות. מרשמלו על האש או ג'וק מת. אני לא יכולה לעשות. אני לא יכולה לעשות את האתגר. אולי זה טעים, אולי זה טעים. לא יכולה לעשות את האתגר. אין לי אומץ. אני חייב לגדול בשביל זה. לא, די. אחי, מה אני אגיד לך? אבל לא בא לי לעשות. לא רוצה. אני לא עושה את זה, ביי.